בשביל זה אסור לאדם, אומרת הגמרא, להכניס עצמו למקום סכנה. אסור. למה? אסור לאדם, אומרת הגמרא, לעבור תחת קיר נטוי. אתם יודעים מה זה קיר נטוי? יש קיר? עומד ליפול. אל תעבור שם. למה? יכול להיות שזה ייפול. זה סכנה. מה אתה עובר שם? תחת כל תל רעוע. תחת גשר שאתה רואה אותו. כל דבר של סכנה, ברח משם. ברח! אל תעבור באזור הזה. אבל אולי יעשו לי נס, אומרת הגמרא, שמה לא יעשו לך נס? מי אמר שמגיע לך נס? ואם עושים לו נס, בכל זאת, אפילו אם יעשו לך נס, מנקים לו מזכויותיו. שנאמר, פרשת שבוע שלנו, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ואתה הייתי לשני מחנות. יעקב אבינו מפחד, קטונתי, התחסרתי, ירד לי, כתוצאה ממה? תראה איך הגעתי, זה ניסים, זה לא הגיוני. קטונתי! אברהם, יעקב אבינו מפחד שניקו לו מזכויותיו. יעקב אבינו מפחד שניקו לו מזכויותיו. חזן אורים, יש כמה דברים שמזכירים עוונותיו של אדם. מה זה מזכירים עוונותיו של אדם? פותחים לו את הספרים בשמיים. אתם יודעים, בר מינן יש אנשים שהם הם עצמאים. אבל הוא עצמאי, ומי שעצמאי, אז עצמאי מלשון עצמות, צריך לשמור על העצמות שלו, שישברו אותם. למה? יש מס הכנסה. מס הכנסה זה מס, זה סם מחמם. זה אם תופס אותך, מוציא לך את העיניים. עכשיו מה? כולם מתפללים שלא יראו את השם שלהם בספרים אפילו. אם נפלת בפה שלהם, אוי לך מיום הדין. הלוואי שהשם שלי יעלם, שלא יראו אותו בכלל. אם הם באים והם פותחים את הספרים שלך, אתה בצרות. בעיה, לך תצא איתם ראש. פה למה עשית ככה ולמה עשית ככה. רבותיי בשמיים, כל עוד לא פתחו את הספרים שלך לראות מי אתה, מה אתה עושה, מה מעשיך, תהנה מהספק. ברגע שפותחים את הספרים של האדם לראות מי הוא ומה הוא, מתחילים לראות את המעשים הרעים שלו, באים מקטרגים, אומרים, בנו של העולם, מה זה, איך הוא חי בכלל, איך הוא נושם? איך לא שברת לו את הרגליים מזמן? איך הוא לא על כיסא גלגלים? איך הוא לא על אלונקה? הבן אדם הזה צריך לפרק אותו. צריך להשתדל שלא יפתחו את הספרים.